בן אדם, מלך הנרדם, קום קרע, בתחנונים. אנחנו באנו כאן ביחד להיות כאן הערב, להתפלל בציבור, וזו המשמעותה בדיוק של תפילה בציבור, לבקש כאן רפואה להם, משפחת דוואבשה. רפואנו אדוני ונרפא, הושיענו ונבשע, כי תהילתנו אתה, כי אל מלך רופא נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, רופא חולים. מי ששורף מסגדים, ומי ששורף מנזרים, ומי ששורף כנסיות, בסוף גם ישרוף בני אדם. ומאז דצמבר 2009 הוצתו וחוללו 43 מסגדים, כנסיות ומנזרים, ורק האחרון בטבחה נמצאו המציתים והועמדו לדין. על כל 42 אנחנו לא יודעים. بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون ونتمنى من الله الشفاء لامه ولاخيه احمد وشكرا لجميع من حضر لهي الصلاه شكرا لكم احد الدواريين المزبيين بيوتر بתוך السيتواسيه الصوت ليش الدواريين الناسين كيف يقول باسم التوراة كيف يقول باسم شمائي אותם המנוולים, עם הציציות הגדולות מתעופפות ברוח והכיפות הגדולות, עושים את מה שהם עושים, עושים את אבל, עושים את הפשעים שלהם, כביכול, כדי להתיר את שם התורה. אין חילול שמיים יותר גדול מזה. אנחנו דורשים, ראשית, ממערכות עקיפת החוק, לפעול באותה יעילות כנגד הפושעים, כנגד הטרוריסטים היהודים, כפי שפועלים כנגד הטרוריסטים הערביים. יש דברים שבמדינה שמתיימרת לייצג את העם היהודי, אי אפשר לעבור עליהם לסדר היום. רצח זה דבר שאנחנו לא יכולים לקבל בקרבנו. בבוקר למקרא ידיעה על מותו של התינוק אלי דוואבשה, גופי נעדף לאחור. עכשיו זה לא העת שכותב, אלא הלב שמדמם. את דבר מותך, בידי מי שליבם הפך אבן. לא הספקנו להיפגש. בוודאי לא היינו נפגשים במשך זמן חיים שלם. מה הם עושים? הייתי יושב לידך ומדבר אל גופך המת, השרוף, החרוך, אנא סלח לי על פאר המליצה הירור, אבל הייתי יושב יחד איתך ושואל מה הם עושים למען השם. הוא עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל.